נכון, יום חמישי. טוב, נראה קצת כמה גרגירים, פרשת השבוע, אני לא... יום חמישי אני אעדר, אז אולי קצת עכשיו. ויהי מקץ 2 ימים, ופרעה חולם, והנה עומד על היאור. מה זה מקץ 2 ימים, רבותיי? מה זה מקץ 2 ימים? ששר המשקים שכח את יוסף. או התקופה של שר המשקים שכח את יוסף. אומר רש"י, בוא נראה בדף הימני, ולא זכר שר המשקים בוא ביום, באותו יום שהוא יצא מבית הסוהר, בוא ביום הוא שכח אותו וישכחהו. לאחר מכאן, מפני שתלה בו יוסף לזוכרו, הוזקק להיות אסור 2 שנים, שנאמר אשרי הגבר אשר שם השם יפתחו ולא פנה אל רעבים, ולא בטח על מצרים הקרויים רעב. ריבונו של עולם, מה הבעיה? מה הבעיה? למה יוסף נתבע על זה? למה הוא נתבע על זה? מידת ההשתדלות, אדם אסור לו לעשות מידת ההשתדלות. בן אדם יושב 10 שנים בכלא, פתר חלום לאחד השרים, זכרתני והזכרתני. מה קרה? מה לא טוב כאן? למה צריך להענש על זה? למה צריך להתאבע על זה? הוא נתלה בחסדים של בן אדם. מידת ההשתדלות לא יעשה? עשה השתדלות, תעזור לי אם תוכל. מה קורה כאן? בן אדם לא יכול להשתדל, לעשות השתדלות כדי לעזור לעצמו אם הוא נמצא ונקלע לאיזשהו צרה? מה הבעיה? אז התשובה היא, רבותיי, אומרים המפרשים, נכון, מידת ההשתדלות היא בוודאי טובה, אבל איפה היא טובה? כשאדם רואה שלא הולך לו. השתדל, מתפלל לבורא עולם, הוא לא הולך, הכל תקוע, הכל חסום, חסימות. יעשה השתדלות, ייקח עורך דין, שלם וכו'. אבל אצל יוסף לא ראינו שזה היה המצב. מה היה המצב? ההפך. מה התורה מעידה? התורה מעידה, ויתן שר בית הסוהר ביד יוסף את כל האסירים. אין שר בית הסוהר רואה את כל מאומה בידו, באשר השם איתו, ואשר הוא עושה אדוני מצליח. הכל הולך. ויהי השם את יוסף. אתה רואה יוסף שהשם איתך מצליח. כאן אין מקום למידת ההשתדלות. לכן הוא נתבע על זה 2 ימים. הלאה. והנה מן היאור עולות 7 פרות יפות מראה ובריות בשר ותראינה באחו. יש כאן רש"י מאוד מאוד יפה. אומר רש"י, מה זה והנה מן היאור עולות 7 פרות יפות מראה ובריאות בשר? בריאות בשר אני מבין, שמנות, מלאות, אבל מה זה יפות מראה? מה זה כאן? יפות מראה, יפות, הפרה יפה. מה שייך יפות מראה אצל פרות? מה, הן מתחרות כאן על איזה מישהו? אומר רש"י, יפות מראה סימנו לימי השובע, שהבריות נראות יפות זו לזו, שאין בריה צרה בחברתה. אומר רש"י, היפות מראה אין הכוונה כפשוטו יופי, אלא יפות מראה שהבריות נראות יפות זו לזו. המצב טוב, לכולם יש שפע, לכולם יש מה לאכול, לכולם יש הכל. אף אחד לא מסתכל על החברה שלו, אף אחד לא מסתכל על החבר שלו. זה נקרא יפות מראה. איפה מצינו יפות מראה? אצל רחל אמנו. כתוב אצל רחל אמנו, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. אז יפת תואר אצל רחל כפשוטו. ומה זה יפת מראה? יפת מראה שהיא לא, אין עינה צרה בחברתה. הנה היא רואה מישהו שטוב לו, היא שמחה.
זה נקרא עין יפה. עין יפה, כשיש לאדם עין יפה, כשהוא נהנה ממה שיש לחבר, הוא מבסוט, הוא לא צר בחברו, אין אינו צרה בחברו, אין אינה צרה בחברתה. אז אותם פרות היפות האלה, היה להם שפע, לכן הן נקראות יפות מראה. והנה 7 פרות האחרות עולות אחריהן מן אור, רעות מראה ודקות בשר, ותעמודנה אצל הפרות על שפת היאור. ותאכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר את 7 הפרות יפות המראה והבריות, ויקץ פרעה. חלום אחד. ואז וישן והיה חלום שנית, והנה 7 שיבולים עולות בקנה אחד בריאות וטובות. אותו רעיון בפרות חוזר על שיבולים. והנה 7 שיבולים דקות ושדופות קדים צומחות אחריהן, ותבאנה השיבולים הדקות את 7 השיבולים הבריאות והמלאות, ויקץ פרעה, והנה חלום. ויהי בבוקר ותפעם רוחו. רש"י במקום, ותפעם רוחו מטרפה רוחה, מקשקשת בתוכו כפעמון. ובנבוכדנצר הוא אומר ותתפעם רוחו, 2 תפים, לפי שהיו שם 2 פעימות, שכיחת החלום והעלמת פתרונו. מה זאת אומרת? גם נבוכדנצר, גם הוא חלם חלום. מי שהסתכל בספר דניאל, חלם חלום. מה הוא חלם? ראה בהתחלה פסל עם ראש של זהב, לאחר מכן התחלף לו הראש מהזהב לכסף, אחר מכן לנחושת, אחר מכן לאבן. גם הוא חולם חלום. ואצל נבוכדנצר כתוב ותתפעם רוחו, 2 פעימות, 2 שכיחות. אז אומר רש"י במקום, מה ההבדל בין חלום פרעה לחלום של נבוכדנצר? פרעה חלם גם את החלום וגם את הפתרון. בחלום הוא ראה גם את הפתרון, אבל כשהוא קם הוא שכח את הפתרון והוא זכר את החלום. לכן אומר המדרש שבאו כל החרטומים ומנסים לפתור לפרעה את החלום. לא, זה לא זה. אני חלמתי גם את הפתרון, אבל זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה. את החלום הוא לא שכח, רבי אברהם. בתת מודע הוא זכר את החלום הוא לא שכח. את החלום הוא לא שכח. לא, אמרתי לו לתומר, חלמתי חלום שהוא בא ואין הוא בא. אוקיי. אז ממילא הוא אומר להם זה לא זה, הוא לא נרגע. אבל נבוכדנצר הוא שכח גם את החלום וגם את הפתרון. לכן נאמר ותתפעם, 2 תפים. הוא שכח, הוא ידע שהוא חלם, הוא קם בבוקר, משהו לא, אבל הוא לא זכר לא את החלום ולא את הפתרון. כך אומר רש"י. ולמה באמת? למה? שואל הגר"א, שואל הגאון מווילנה, למה אצל פרעה הוא שכח רק את הפתרון, ואילו נבוכדנצר שכח גם את החלום וגם את הפתרון? למה? מה ההבדל? למה? אומר הגר"א הנפלא, אומר, אצל פרעה הפתרון והחלום שהוא חלם, לא, הוא שכח את הפתרון. כשבא יוסף ופותר לו את הפתרון, זה אין יוענק, אני רואה את זה עכשיו. 7 שנות צובע, מיד אני רואה. 7 שנות רעב, זה בדור שלו. אז כשיוסף פותר לו את הפתרון, הוא אומר, נכון, זה הפתרון. אבל אם נבוכדנצר היה שוכח רק את הפתרון ולא את החלום, כמו אצל פרעה, אז דניאל בא, היה אומר לו, מה דניאל ענה לו לנבוכדנצר? מה הוא אמר לו? אמר לו 400 שנה מלכות בבל, אחר כך מלכות מדי, אחר כך פרס, אחר כך יוון, ואחר כך יבוא משיח ויגאל את עם ישראל. הפתרון הוא מאוד מאוד למרחקים, למאות שנים. טוב, אז אם נבוכדנצר היה חולם את החלום והוא לא היה שוכח את החלום, רק את הפתרון, ואז דניאל היה מגלה לו את הפתרון, נבוכדנצר היה להגיד לו, תשמע, אתה עובד עליי? מי אמר מה שאתה אומר? זה לא עכשיו, הוא לא רואה את זה עכשיו תכלס, זה לשנים. אז הוא יכול להגיד נבוכדנצר, אני לא מאמין לך.
אבל כשהוא שכח, הקדוש ברוך הוא העלים ממנו גם את החלום, אז כשדניאל אומר לו את החלום, אז אומר לו, כן, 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 אז הוא גם מאמין לפתרון. כי אם הוא מאמין גם לחלום, אז הוא חייב להאמין גם לפתרון. זה ההבדל. טוב. אבל זה גם היה פה. מה היה פה? מי זה שם? מי זה שואל שם? תומר. תומר, כן הרב תומר, מה אתה אומר? כן, כשפרעה חלם הוא היה על שפת היאור. הוא סיפר ליוסף שהוא היה על שפת היאור, ויוסף תיקן אותו שאמר לו שהוא היה על היאור. שפת לא ידעת לשמוע. אוקיי, 100%. אני רק אמרתי, תומר, בשם הגר"א, שאצל פרעה לא היה צריך להשכיח לו, כדי שהוא יאמין ליוסף, לא היה צריך להשכיח לו גם את החלום. למה? כי תכלס הדבר נעשה מיד. בעולם שלו, בדור שלו. אבל אצל דניאל ונבוכדנצר, אם הקדוש ברוך הוא לא היה משכיח גם את החלום מנבוכדנצר, והוא היה משכיח לו רק את הפתרון, אז גם שדניאל היה פותר לו, הוא לא היה מאמין לו. הוא אומר לו, מי אמר שאתה צודק? כי זה לא פתרון שחל עכשיו, זה פתרון שחל למאות שנים. אז לכן מה עשה בורא עולם? השכיח לו גם את החלום וגם את הפתרון. אז ברגע שדניאל אומר לו, הנה החלום, ראית פסל זהב, נכון, אז הוא גם היה חייב להאמין לו לפתרון. למה? מה, אתה מאמין לי לחלום ולפתרון לא? זה ההבדל בין נבוכדנצר לדניאל. כך אומר הגאון מווילנה. טוב, הלאה רבותיי, בואו נראה עוד קטע. ויהי בבוקר ויפעם רוחו, וישלח ויקרא את כל חרטומי מצרים ואת כל חכמיה, ויספר פרעה להם את חלומו, ואין פותר אותם לפרעה. וידבר שר המשקים את פרעה לאמור, את חטאי אני מזכיר היום. מה זה חטאי רבותיי? לשון רבים או לשון יחיד? רבים. לשון רבים. איזה חטאים? אז זה שתי חטאים. מיעוט רבים שניים, נכון? לא כתוב את חטאי אני מזכיר היום. את חטאי. איזה שתי חטאים היו? אנחנו מכירים חטא אחד. שהוא הביא לפרעה בקבוק כוס יין עם זבוב. החטא השני שהוא לא זכר את יוסף. החטא השני שהוא שכח את יוסף. וידבר שר המשקים את פרעה, ותגידו לי רבותיי, מה פתאום הוא נזכר עכשיו לבוא לגלות? מה פתאום? מה קרה? למה הוא נזכר? מה, הוא כל כך אהב את יוסף? לא. אלא, מה? אם הוא יגלה במלכות, הוא לא יגלה למלך. בסדר, שלא, זה לא יגלה. אף אחד לא צריך לדעת מזה. אלא אומר המדרש אומר פרעה לחרטומים, אתם מקבלים ממני משכורת. כל אחד מקבל כאן 20-30 אלף שקל. למה אני מעסיק אתכם ואף אחד לא יודע לפתור לי את החלום? אף אחד לא יודע. זה אומר לו ככה 7 בנות 7 בנים, זה אומר לו 7, כל אחד אומר לו 7, אבל הוא רואה שזה לא הפתרון, כי הוא חלם את הפתרון, רק הוא לא נזכר בו. ואז הוא רצה ואומר להם, אני מתחיל לחסל את כולכם. והתחיל באמת לחסל אחד אחד. הוא פחד גם שיבוא אליו. אותו שר המשקים פחד פחד על עצמו ואמר את חטאי אני מזכיר. ואתם חושבים שהוא באמת אהב את יוסף? הוא חשב רק על עצמו, פחד על הגוף שלו. וידבר שר המשקים את פרעה לאמור, את חטאי אני מזכיר היום. פרעה קצף עליו ידיו ויתן אותי במשמר בצר הטבחים, אותי וצר האופים. ונחלמה חלום בלילה אחד, אני והוא איש כפתרון חלומו חלמנו, ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. הרשעים האלה גם שבאים לספר אומרים את הגנות. ונספר לו ויפתור לנו את חלומותינו שכל חלומות פתר. אומר רש"י נער עברי עבד, ארורים הרשעים שאין טובתם שלמה, שמזכירו בלשון ביזיון. נער עבד, מה אתה עכשיו? הוא הציל אותך, אתה בא לפרעה, אתה אומר לו עבד, מזכיר אותו בלשון ביזיון. נער, תראו מה רש"י אומר, שוטה ואין ראוי לגדולה. מה זה? מה הולך כאן? למה? ארורים הרשעים שאפילו שבאים להזכיר תמיד מגנים ואומרים את הגנאי. מה זה נער שוטה? אולי אמרתי לכם מדי פעם, מה זה נער שוטה? שוטה, אומר המדרש, יוסף נכנס לבור ומוצא שם 2 אנשים. בדרך כלל ששמים בחדר את השלישי חדש, בחדר שם בבור בכלא,
אז שואלים אותו, מה שואלים אותו? מה השאלה הראשונה ששואלים אותו? על מה אתה יושב? על כיסא עם סקרית. על מה קרה? מה הכניסו אותך? דבר, אנחנו גם באותו עניינים, דבר. ואז אומר להם יוסף, אתם זוכרים, מכירים את זוליכה הזאת? זאת אשת פוטיפר. זאת יפת תואר ויפת מרבו, בטח אנחנו מכירים אותה. מה זה חבל על הזמן, זאת אישה יפה מאוד. זה הגויים הרשעים הללו. אמר להם יוסף, אני נכנסתי לכלא בגללה. למה? מה קרה? מה עשית? מה, גנבת לה מהבית כסף? לא, מה פתאום? אני הייתי המנהל שם, אני הייתי אחראי על כל הבית שם. כל המפתחות ביד שלי. ויום אחד הלכו למסיבה והיא רצתה שאני אעשה איתה עבירה. נו וברחתי. למה? היא אמרה אין אף אחד בבית. ואני אמרתי אף אחד. האלוקים שלך לא בבית, אבל האלוקים שלי בבית. יוסף הצדיק ראה את שם השם. ככה הוא מספר להם. הוא אומר לו, יחמר, איזה שוטה אתה. איזה שוטה, בא אליך הזדמנות עד הבית. איזה הזדמנות, ואתה... זה הרשעים הללו, לכן אמר לו שוטה. אבל יוסף הצדיק עמד, זה רבותיי, זה הגויים האלה. ואז הוא אומר, עברי לשון ביזיונר, שוטה ואין ראוי לגדולה, עברי אפילו לשוננו לא מכיר. עבד, וכתוב בנימוסי מצרים, אומר רש"י, שאין עבד מולך ולא לובש בגדי שרים. אתה מבין? הוא כבר אומר לפרעה, שמע, בנימוסי מצרים כתוב עבד, הוא לא יכול להיות מלך והוא לא יכול ללבוש בגדי שרים. הוא כבר יודע שהוא הולך לפתור לו את החלום והוא הולך לדעת ולהרים אותו לגדולה, אבל תיזהר, אל תעשה אותו מלך. זה רבותיי הטובה של הרשעים, זה הטובה. הוא בעצם דאג לעצמו ולא דאג ליוסף. וישלח פרעה ויקרא, ונסיים בזה, ויריצו מן הבור, ויגלח ויחלץ זמלותיו ויבוא אל פרעה. רבותיי, אם אדם נגזר עליו איסורים, אז תדעו לכם רבותיי, סופרים לו את השנים, את החודשים, את הימים ואת השניות. מה שנגזר עליו בדיוק. לא פחות ולא יותר. הדאוד הכתיב, ויריצו מן הבור. מה שנגזר על יוסף בדיוק כמה שנים, כמה חודשים, כמה ימים, כמה שעות, כמה שניות, מיד כשהגיע הזמן שיצא, ויריצו מן הבור. שיהיה חנוכה שמח, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר